מאמר כ"ג תשמ"ח. מהו שמתחילים בשלא לשמה בעבודה? בפסחים דף נ' אמר רבי יהודה מערב, לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות אף על פי שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. הרמב״ם בהלכות תשובה פרק י' אומר, וזה לשונו, ואמרו חכמים, לעולם יעסוק אדם בתורה ואפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. לפיכך כשמלמדים את הקטנים ואת הנשים וכלל עמי הארץ, אין מלמדים אותן אלא לעבוד מיראה וכדי לקבל שכר, עד שתרבה דעתן והתחכמו חוכמה יתרה, מגלים להם רע זה מעט מעט ומרגילים אותם לעניין זה בנחת, עד שישיגו וידעו ויעבדו מאהבה. ובפסחים דף נ' כותב שם התוספות, וזה לשונו, תמה בפרק ב' די ברכות אמר, כל העוסק בתורה שלא נשמע נוח לו שלא נברא. ואומר רבי יוסי, לדעתם מהירי, כגון שלומד כדי להתייהר ולקנטר וכו', ובברכות מתרץ התוספות וזה לשונו, ויש לומר שכאן לומדים שאינו לומד אלא לקנטר חבריו, ושם לומדים שלומד על מנת שיכבדו. עד כאן לשונו. ואמור, אנו רואים שבאופן כללי יש להבחין בית בחינות בעבודת השם. א' לשמה, בית שלא לשמה. יש לדעת מהו בדיוק לשמה ומהו בדיוק שלא לשמה. ובשלא לשמה אנו רואים שיש להבחין היי הבחנות. א', לשמה. סליחה, א', כדברי הרמב״ם, שהוא עוסק בתורה ומצוות מטעם שהבורא ציווה לנו ורוצה לקיים מצוות השם, וזהו הסיבה שעוסק בתורה ומצוות. ורק שיש כאן להבחין מהו הסיבה שמחייב אותו לקיים מצוות השם. אומר הרמב״ם שצריכים להגיד לו מטעם שכר ועונש, כלומר שאם יקיים מצוות השם, השם ייתן לו שכר שיהיה לו אריכות ימים ואושר וכו' ועולם הבא, ואם לא יקיים הוא יקבל עונש שהוא לא רוצה לקיים מצוות השם. אולם בשכר ועונש יש להבחין בית בחינות. א', כמו שכותב הרמב״ם, ב', שיש שכר ועונש מתענוגי התורה ומצוות, שעניין זה גם כן לא יכולים לגלות למתלמדים שמתחילים בעבודה, וכמו כן לקטנים ונשים. ובחינה ב' בשלא לשמה, כמו שכותב התוספות שהוא לומד תורה בכדי שיכבדו, וזה גרוע מבחינה א' שאומר הרמב״ם, היות שכאן אין הוא דורש שהשם ישלם לו שכרו,
ומסיבה זה הוא עובד. אלא הוא רוצה שאנשים יכבדו לו, בין בכסף ובין בכבוד, וזהו הסיבה שמחייב אותו לעסוק בתורה ומצוות. עד כדי שאם אנשים לא רואים אותו, אין לו עניין לקיים את התורה ומצוות. אלא כל מה שהוא מקיים את התורה ומצוות, זה רק אם יש לו חשש או ידיעה שרואים אותו או ידעו ממעשיו. שבסתר הולך נגד האמת. ויכולים לומר שזה נראה כאילו מקיים תורה ומצוות, משום שאנשים מחייבים אותו. אחרת האנשים לא יתנו לו שכר, ולא משום שהשם ציווה לקיים את התורה ומצוות. אולם גם זה נכנס בבחינת שלא לשמה, המביא לשמה. פלא ממש. איך אפשר שבן אדם מקיים את התורה ומצוות, בכלל לא אכפת לו מהבורא יתברך. הוא מקיים את זה כדי לקבל שכר. מקיים את זה כדי לקבל כבוד מהאנשים. וגם על זה הוא אומר שזה נכנס מבחינת שלא לשמה מביא לשמה. אמרנו שאפילו לא מתחיל את התורה ומצוות, כך כתוב בזוהר, שזה על מנת לקבל שכר. בחינה ג' כמו שכותב התוספות, הלומד בעל מנת לקנטר חברה. זהו גרוע מבחינות הקודמות של שלא לשמוע. הוא לא רוצה כבוד מהסביבה, רק הוא רוצה ללכת נגד חברה. ועל זה אמרו כל העוסק בתורה שלא לשמוע, נוח לו שלא נברא. ונבאר את בחינת לשמה מהו ואת ה' בחינות בשלו לשמה. ונתחיל ממטה למעלה. השלו לשמה מבחינת על מנת לקנטר, שהיא הגרועה ביותר שבהם, עד שחזל אמרו עליו שמי שהולך בדרך הזה, נוח לו שלא נברא. ויש להבין הטעם. מדוע על מנת לקנטר יותר גרוע ממי שלומד על מנת שיכבדו? הלא הוא לומד, זה שלומד על מנת שיכבדו, לומד בשביל הנבראים. או יותר נכון, מאמין בנבראים ולא בבורא, ולא עבור השם, כדוגמת על מנת לקנטר, שהוא עבור הנבראים. אז מה ההבדל בכל זאת ביניהם? שניהם בעבודה היחס הוא לבני אדם ולא להשם. ויש לפרש את ההבדל ביניהם. היות ידוע שניתן לנו מצווה ואהבת לרעך כמוך. ואמר רבי עקיבא על זה, שזהו כלל גדול בתורה. וכמובן במתן תורה, שזהו המעבר לצאת מאהבה עצמית ולהגיע לאהבת הזולת. שהוא אהבת חברים, לאהבת השם. זאת אומרת שאי אפשר לאדם שיוכל לעבוד לשמה מטרם שיוצא מאהבה עצמית. לכן יש לנו להבחין בעניין אהבת הזולת בית בחינות. א', שיש לו אהבת הזולת. ב', שאין לו אהבת הזולת. ויש בחינה ג', שהוא שנאת הזולת. כלומר, שעושה מעשים לצער את הזולת. וזה נקרא המתכבד בקלון של חברו. פירוש שהוא נהנה מזה שחברו מתבזה. מספר עליו לשון הרע.
וסובל איסורים. זה מה שהוא רוצה, שחברו יסבול איסורים. מזה הוא שואב את הנאתו. האדם הזה נקרא שהוא עוסק בשנאת הבריאה. ובזה יש להרוכים בין מי שלומד ועל מנת שיכבדו, או שלומד על מנת לקנטר. היות שהמטרה הוא להגיע לבחינת נשמה, וניתן לנו עצה שעל ידה נוכל להגיע לשמה, שהיא על ידי אהבת הזולת, שהמצוות שבין אדם לחברו מסוגלות, יש בהם סגולה, להביא את האדם לידי אהבת השם. נמצא, מי שלומד על מנת שיכבדו, אגב שהוא לא עוסק באהבת הזולת, אבל על כל פנים הוא לא עושה מעשים לשנאת הבריות, כי אלה אנשים המכבדים אותו, הם נהנים ממנו ולכן הם מכבדים אותו. אילה זאת, יש לו עוד סיכויים. דהיינו, הוא לא הולך נגד המטרה. הוא לא הולך אולי לטובת המטרה, אבל הוא לא הולך נגד בכל אופן. יש לו עוד סיכויים להגיע לשמה. מטעם עצם עשייה, שיש בזה איזושהי הטבה לבריאות. מה שהוא עוסק בתורה ומצוות, מטעם כי התורה ומצוות בעצמם מביאים לו רוח טהרה, שיהיה לו היכולת לעלות בסדר המדרגה, להגיע לאהבת הזולת ולאהבת השם. לכן על זה אמרו, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. מה שאין כן מי שלומד על מנת לקנטר, שזהו מעשה המביא לו לשנאת הזולת. אלא שהוא רוצה, זה מה שהוא רוצה, להתכבד בקלון של חברו. הוא מספר כמה חברו גרוע, ועל ידי זה הוא רוצה להתכבד. בוודאי אף פעם לא יגיע, לא יכול להגיע לאהבת השם. היות שעושה פעולות המעכבות לצאת מאהבה עצמית. אם כן, איך יצא מאהבה עצמית לאהבת השם? כמה אקטואלי. יש הרבה פעמים מצבים שאדם רוצה להתכבד בקלון חברו. השאלה אם זה דבר עיקרי אצלו, או שזה דבר צדדי שקורה מדי פעם. כמובן שזו צריכה להיות נקודת השתדלות מאוד גדולה. ולכן המחינה של לשון הרע זה דבר רע מאוד מאוד. הלכות לשון הרע על כן גורמים לבן אדם להיות מבחינת המוציא שם רע, מבחינת מצורע, שאת המצורע שמים מחוץ למחנה ולא באים איתו בקשר עד שהוא לא מתרפא מזה. ולכן להוציא שם רע על מישהו זה כמו להוציא שם רע על הקדוש ברוך הוא, וצריך להשתדל מאוד להיות במצב שעדיף להתרחק מבן אדם מאשר להוציא עליו שם רע. לכן צריכים להיזהר, גם במצבים קשים, להשתדל לדבר טובות על אנשים. ואם לא לדבר עליהם טובות, אז לא לדבר עליהם בכלל. וגם מי ששומע לשון הרע, וזה שהוא מסכים עם הבן אדם על לשון הרע, זה גם לא בסדר. זה גם יוצר אווירה כזאת בתוכו, או גורם לאדם אחר לדבר לשון הרע, וזה שהוא חושב שהוא מסכים עמו, והוא נהנה מזה, הוא עוד יותר מרחיק אותו. והוא עצמו, וזו תכונה נפשית של אדם, אם הוא שומע משהו לא בסדר והוא לא מוחה, נוצרת בו מעין הסכמה, גם אם הוא לא אומר אותה בפה מלא. והרבה פעמים כדי למצוא חן, הנפש הולכת עם האדם, כי התחברות בדרך כלל היא על ידי כך שמסכימים השניים לדבר אחד.
וברגע שאוהבים מישהו, או שיש איזושהי סימפתיה בין שניים, או שאפילו משותפים בדבר אחד, שהוא לא קשור. סתם, שני אנשים, שתי האמהות, שני הילדים שלהם באותו גן, והיא רוצה להיות איתה בקשר חברות, ואז היא מדברת איתה, ואז היא מספרת לה לשון הרע על מישהו או מישהי, ואז מכיוון שהיא מחוברת איתה, אז היא רוצה להמשיך להתחבר איתה, ואין לה ככה להגיד לה כן, זה נכון, או להנהן בראש אפילו, אבל זה אסור. היא צריכה, צריך למחות, צריך לומר, אני מעדיפה לא לדבר על אנשים, אפילו בלשון רפה. אני פעם ראיתי אותה, אני דווקא חושבת עליה דבר, אבל אז בואי לא נדבר עליה. אפילו באופן הזה. לדעת שלא כדאי לדבר לשון הרע, זה מכשיר את הנפש יותר לאהבה, ואם מדברים לשון הרע זה מכשיר את הנפש לשנאה, ולשנוא יהודי או כל אדם, זה מרחיק מהמטרה. ובזה בהרנו ההבדל בין הלומד על מנת לקנטר, שזהו הגרוע ביותר, לבין שעובד בכפייה, שאחרים כופין אותו שיעבוד, שזהו שלא לשמוע, העומד למעלה מזה שלומד על מנת לקנטר. ואגב שקשה לומר כך, כי ברגע שמעבידים אותו בכפייה, אז לכאורה הוא לא עושה כלום מצד עצמו. הלא הוא מקיים, זה שעובד, זה שפועל על מנת לקנטר, אומר הלא הוא מקיים תורה ומצוות מרצונו הטוב, ולא מכפייה. למשל בן אדם שומר שבת. אבל למה הוא שומר שבת? ולמה הוא לומד תורה? כדי לקנטר, כדי לגרום למישהו אחר שיהיה לו רע, הוא רוצה ללכת נגדו. אז הוא אומר, הוא בכל אופן מקיים תורה ומצוות ברצונו. הוא אומר, אני הולך לקיים תורה ומצוות. אם כך, למה זה יותר גרוע מאחד שבא ועושה שמכריחים אותו? מה הכוונה מכריחים אותו? בא בעל הבית לפועל שלו אומר לו, תשמע, אם אתה לא תשמור שבת אני מפטר אותך. והוא שומר שבת, הוא אומר זה יותר טוב מה שהוא שומר שבת מאחד שמקיים תורה ומצוות על מנת לקנטר. הוא אומר, אלא רצונו, מה שרצונו לקנטר זה הוא רק מחשבה ולא מעשה. מה שאין כן מי שמקיים תורה ומצוות מטעם כפייה שהקהל לוחצים עליו. מדוע יהיה זה יותר טוב ממי שלומד על מנת לקנטר? שהמעשה לפחות שלו עושה זה מרצונו הטוב. ואולי יש לומר. מכל מקום, בסגולת המעשה שהוא עושה, הגם שהוא בכפייה, המעשה בעצמה יש לה סגולה. שיביא לו רצון ומחשבה טובה. על דרך שמוע בקנו זל על הכתוב, יקרים אותו לרצונו לפני השם. ואמרו, יקרים אותו, מלמד שקופין אותו. יכול בעל כורחו, תלמוד לומר, לרצונו. כיצד? כופין אותו, עד שיאמר, רוצה אני. סיבה זו יכולים לומר שהוא יותר חשוב ממי שלומד על מנת לקנטר. אבל מה השאלה? אם מישהו עושה מעשה טוב, אבל כוונתו היא רע, למשל חותך את הבן אדם, אבל כוונתו היא רע, רוצה להרוג אותו. אז מה זה משנה המעשה כבר, אם כוונתו היא רע? לעומת זאת, אחד אין לו כוונה בכלל, חתך מישהו, אבל בלי כוונה.
זה ודאי יותר טוב אם חתך אותו בלי כוונה מאשר חתך אותו עם כוונה להרע לו. אבל זה לא דוגמה טובה כל כך. למה? כי הדוגמה הזאת היא דוגמה של דבר שלילי, אבל עם דבר חיובי. מישהו היה צריך להציל אותו ממוות. אחד נסע, הציל אותו ממוות כדי להראות לו, אני יותר גדול ממך, אתה בעצם אדם קטן, אני מתגבר עליך, אני מציל אותך ממוות. והציל אותו ממוות. למה? כדי להתגאות עליו. והשני בא והציל אותו ממוות. למה? כי אמרו לו, אם לא תציל אותו ממוות, נהרוג אותך. מי יותר טוב? השני יותר טוב. למה יותר טוב? הוא אומר, אני באמת, הבן אדם הזה בכלל לא מעניין אותי. מצידי שימות. רק מה אני רוצה, שלא יארגו אותי. אז הצלתי אותו. אמרו, אני אקח לך את המאה שקל שיש לך, או 20 שקל, בשביל זה תציל אותו, והצלתי אותו בשביל 20 שקל. לא בשביל, לא, הוא לא מעניין אותי. אבל לפחות הוא לא שונא אותו. יש הבדל. מי שפועל על מנת לקנטר עושה פעולה שלילית. הרי כל מטרת המצוות היא לזכך את האדם, תהיינו לצרף בהם את הבריאות. אם הוא פועל על מנת לקנטר, הוא עושה הפוך. וזו שאלה יותר חזקה. אם נשאל, אומרים לבן אדם, בן אדם בא אליך ואומר לך, תשמע, אני מניח תפילין, רק על מנת להתגאות, להראות לאחרים אני יותר טוב מהם, כדאי שאני יכול אותו. מה אתה אומר? ודאי מה. ודאי אתה אומר שכדאי, אבל נעשה את עושה במוות. הוא עושה את זה רק בשביל לקנטר אחרים. ניר שואל, האם מותר לפעול כנגד מישהו שמקנטר? מה אתם אומרים? מותר, אבל מתוך אהבה. גם זה מתוך אהבה. אולם יש לשאול, הלא סוף כל סוף הוא עושה את המעשה בשלמות, אלא שהוא חושב שעל ידי זה הוא יקבל כבוד, וזה שהוא מראה שהוא יודע, והשני לא. ומדוע זה יהיה כל כך קשה להגיע למטרה, נקרא לשמה, אמא שלא לשמה שהוא על מנת לקנטר, עד כדי כך שאמרו, נוח לו שלא נברא. ויכולים לומר, כי מי שלומד על מנת לקנטר, בטח שהוא שקוע ראשו ורובו בתורה. הוא ממלא, הוא חושב על עצמו, שהוא ישלם בתורה, אם ככה אף פעם לא יחשוב על עניין של ישמה. היות שהוא רואה שהוא שקוע בתורה יותר משם חבריו, שהם אינם נותנים כל כך כמות בשעות, הוא כמו אוכל באיכות, והוא מסתכל על עצמו, אני לומד מצוין, ואני לומד הרבה שעות, ואני יותר טוב מאחרים, ואני לומד, ילמד עוד יותר שאני עוד יותר טוב מאחרים, שבכלל הם לא יוכלו. בכלל הם לא יוכלו לעבור אותי. והוא מסתכל על עצמו, שהוא נותן יגיעה גדולה בתורה יותר מהחברים, או בלסדר את בית המדרש. בזה שהוא מתעמק לדעת את הפירוש הנכון שיש להבין בתורה. ואינו לומד בשטחיות כמו אחרים, אלא הוא נותן יגיעת המוח. אם כך, איך הוא יכול לחשוב על עצמו שיש לו חיסרון? אם כך, אף פעם הוא לא יכול להגיע להכרת הרע, שידע שהוא צריך להגיע לשמה. לכן הוא אבוד, לכן אמרו עליו, נוח לו שלא נברא. כמובן זה אחד הטעמים. אבל זה טעם חשוב. אם כך מה, כדאי לא ללמוד תורה? מה, כדאי לא להתעמק? יותר טוב שלא להתעמק. אם בן אדם לומד תורה כדי להיות יותר מכולם, הוא אומר באופן יחסי, זו התפיסה שלי. הרי אין לי תפיסה מצד האמת מה זה להיות גדול. אבל איך אני תופס מה זה להיות גדול בתורה, אם אני יותר מאחרים. פעם אומרים לילד, תהיה גדול בישראל. מה זה גדול בישראל?
שכולם יהיו גדולים, למה רק אני אהיה גדול? ואתה יהיה גדול הדור, למה אני אהיה גדול הדור? כולנו נהיה ביחד, גדולי הדור. כולם, כל הדור יהיה גדול. מה הם אומרים לבן אדם? תהיה גדול הדור. מה זה גדול הדור? יותר מאחרים. יותר מכל הדור. מה מלמדים אותו על מנת לקנטר? אני יותר מאחרים? רק לפעמים בן אדם רוצה להיות גדול הדור. כי זה נקודה יחסית של תפיסה, מה זה להיות גדול. כי הוא רוצה להיות גדול בתורה, רק ככה הוא תופס את המושג להיות גדול בתורה. אבל יש להיות גדול, ואני לא אכפת לי כמה אני גדול. העיקר אני יותר מהם. שהם יוכלו לתת לי כבוד. אני, אם הם ידעו שתי פסוקים בתורה, מספיק אני אדע ארבע או חמש, שהם יסתכלו עליי ככה מלמעלה ויגידו, איזה גדול. אבל שאני רוצה להיות גדול. מצידי אם הם לא ידעו בכלל, או לא ידעו שאני לא יודע, העיקר שהם יחשבו שאני יודע, שאני יותר מהם. אין לי עניין להיות גדול בתורה, יש לי עניין להיות יותר מהם. ברגע שזה העניין, זה על מנת לקנטר. כי אני רוצה שהם ירדו. והיותר חשוב בשלו לשמה, שהוא המביא לשמה. וכמו שכותב הרמב״ם, כדי לקבל שכר, ושלא לקבל עונש. כי השלא לשמע מה שהתוספות אומר, שהוא כדי שיכבדו, הוא עושה מעשים עבור אנשים, שהם יראו ויכבדו. מטה שנראה כאילו הוא מקיים את מצוות האנשים שבשבילם הוא עובד. והאנשים ישלמו לו שכר. מה שכן כשהוא עובד, על הכוונה של שכר ועונש, מי בעל הבית שלו? הקדוש ברוך, עובד עבור השם. אמנם, עובד בשביל בעל הבית שלו כדי לקבל ממנו שכר, אבל לפחות את השכר הוא רוצה לקבל מבעל הבית שהוא השם, הקדוש ברוך הוא, ולא מהאנשים. אלא שהוא רוצה שהקדוש ברוך הוא עובד בשבילו, אבל הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ישלם לו שכר תמורת עבודתו בתורה ומצוות. ואין הוא רוצה שאנשים ישלמו לו השכר. כי הוא לא עובד עבור אנשים שהם ישלמו לו שכר. אלא עובד ומקיים תורה ומצוות מטעם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות לקיים אותה. ועל ידם לקבל שכר תמורת עבודתנו בתורה ומצוות. אם כך בטח שדרגה זו יותר גבוהה מהדרגה שהתוספות אומר. היינו שלא נשמע בעל מנת שיכבדו. כי שם, מה שהתוספות מדבר, על מנת שיכבדו, עובד לשם אנשים. שאנשים יכבדו. מה שהלכן בשכר ועונש, הוא עובד בשביל הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא לשמה, כלומר בשביל השם. רק הוא רוצה שכר תמורת עבודתו. לכן אינו נקרא עוד לשמע ממש. זה קצת קשה. וצא מכך שהיחסים שלו עם הבורא יתברך הם כמו סוחר. שאומר לו שאני אעשה את המצוות ואתה תיתן לי תמורת המצוות, שכר. וזה קצת לא ברור. למה זה נקרא מדרגה גבוהה? אולי אפילו היינו יכולים לחשוב שזו מדרגה יותר נמוכה. למה? במקום לנצל את הקדוש ברוך הוא לפחות מנצל בני אדם, לפחות לא חוטא בקדוש ברוך. נראה. אולם יש להבחין בשכר ועונש עוד בחינה הנקראת שלא לשמע, כמו שכותב הרמב"ם. אלא שהשכר ועונש הוא בצורה אחרת.
כי מדרך העולם הוא, מה שיש להבין מזכר ועונש הוא משהו מלובש בלבושים גשמים, כדוגמת אכילה ושתייה וכדומה. שהזוהר הקדוש אומר שזה שאנו יכולים ליהנות מתאוות גשמיים הוא רק ליהוד דקיק ממה שנפל מעולם השבירה, מצוצים קדישין לתוך הקליפות. וזהו כל התענוג שיש בהם. וכל העולם כולו רצים אחרי התענוגים האלה. מה שאין כן, עיקר האור מלובש בתורה ומצוות. ולשכר ועונש כזה הוא מצפה. לעיקר האור המלובש בתורה ומצוות. ולא למה, לא לשכר של תענוגות העולם הזה. מהו השכר של תענוגות העולם הזה? רוצה דירה יותר יפה, רוצה עבודה יותר טובה, וכן הלאה וכן הלאה. אומר, לא זה תקוותו. אלא מדובר על תענוגים הבאים מתורה ומצווה. אם כך, כדרך אגב אני אומר, פה מראה לנו הגדרה מה נקרא נהירות דקיק. מה נקרא נהירות דקיק? מה נמצוצין אוריו של הרשימה? הכלי של הזיכרון. זה רק הרצון להשיג. זה לא, לא רוצים את הדבר עצמו. רק רוצים להשיג אותו. ברגע שאני משיג אותו, אני רואה שבכלל אני לא רציתי את זה. לכן ישר יש ריקנות אחרי שמשיגים את התאוות הגשמיות. כי אני רואה שזה לא מה שרציתי. אני רק רוצה לרצות את זה, רק רוצה להשיג את זה, ברגע שנותנים לי, אני כבר לא רוצה את זה. אני רוצה משהו אחר. רואים הרבה דברים. יש לו מנה, לכן בתאוות של עולם הזה יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. רואים בן אדם יש לו תפקיד, ברגע שקיבל את התפקיד כבר רוצה דבר אחר. ויש תמיד לתת תשומת לב בזמן שמדברים למי שהוא שיכנס לקיים תורה ומצוות, לחשוב מקודם לאיזה סיבה מתאים האיש הזה, כי כל אחד ואחד יש לו דבר אחר, מה שמעניין אותו. שבשביל סיבה זו הוא מבין שכדאי לקיים תורה ומצוות, כי על ידי הקיום הזה של תורה ומצוות הוא יקבל דבר שכדאי לתת יגיע בעבודה רבה. כל בן אדם עושה את החשבון, מה יצא לי מזה? וכל מה שדורשים ממנו, הוא יהיה מוכן לתת אם הוא יקבל מה שהוא רוצה, בכדי להשיג את מה שהוא מבין שכדאי הוא לו. שום זה צריכים תמיד לומר לאדם את מה שיהיה אצלו חשוב, בשיעור שכדאי לתת את כל מה שדורשים ממנו. אחרת אם לא נותנים סיבה שיבין את הכדאיות, בטח שלא ישמע מה שמדברים אליו. והיות האדם מסתפק במה שיש לו, וקשה לשנות את הרגלו אם לא ירוויח מזה דבר, שבשביל חשיבות הדבר יש לו חומרי דלק לשנות את הרגלו ולהתחיל לעבוד בצורה אחרת ממה שהיה רגיל. ולכן יש לפנינו היי בחינות ושלא לשמע. הנקראים א', הוא על דרך הכפייה כאן. ב', הוא הלומד על מנת לקנטר. זה היינו רק כדי להראות שהוא טוב מהשני והשני קטן ממנו. על ידי זה שהוא מוריד את השני. ג', הלומד על מנת שיכבדו, כנ"ל בדברי התוספות. ד',
זאת אומרת, בג' הוא מבקש את השכר מהבריאות. ד' בשביל שכר ועונש כדברי הרמב״ם. ה' הוא עניין שכר ועונש, לא בדברים הגשמיים, לא בדברים הגשמיים, שהוא דבר המובן לכולם, שזה מקבלים הניצוצים, אלא הוא רוצה שכר ועונש של תענוגים הרוחניים, כמו שכתוב בהקדמת לספר הזוהר, עוד למ. זה לשונו, את המדרגה הסופית שבחלוקה הזו, דן בה שלא לשמע. היא שהתאהב והקדוש ברוך הוא בתאווה גדולה בדומה לבעל, תאווה מתאהב בתאווה גשמית, השן התאווה שרה מנגד עיניו כל היום וכל הלילה. ועל דרך שאמר הפייטן, וזוכרי בו אינו מניח לי לישון. גם מישהו חושב עליו בכל זמן שהוא, כי מתאווה אליו ורוצה לקבלו. בחינה ה' מה שלא לשמה, לא יכולים לומר שאדם שהוא יתחיל מה שלא לשמה הזה, כי לא כל אדם מוכשר להבין שיש דבר כזה. היינו להאמין שיש תענוג ליהנות מהאור המלובש בתורה ומצוות. יותר ענה מכפי שיכולים ליהנות מהתענוג המלובש בתענוגים גשמיים. זאת אומרת, אם היה תכף מגולה אור התענוג המלובש בתורה ומצוות, היה נקרא זה השגחה גלויה, ואז לא היה יכול להיות שום אפשרות לאדם שיהיה לו היכולת לעבוד לשמה, כי התענוג שהיה מרגיש בתורה ומצוות היה מכריח אותו לעשות הכל, ולא מטעם שהשם ציווה לקיים, אלא מטעם התענוג שיש בתורה ומצוות. לכן אסור לו לגלות, כמו היו אומרים לבן אדם, אם אתה מניח תפילין, אתה מקבל מיליון דולר. אבל תניח לא בגלל המיליון דולר, תניח בגלל שהקדוש ברוך רוצים. הוא לא יכול היה. כי מעניין אותו המיליון דולר יותר. מיליון דולר זה רק משל לכמות התענוג שאדם היה מרגיש. וזהו כמו שכתוב בהקדמה לתעסוק מ"ג וזה לשונו. ונניח למשל, אם היה הקדוש ברוך הוא, לא יגמרו אותם בהשגחה גלויה, באופן אשר למשל כל האוכל דבר איסור יחנק תכף על מקומו, וכל העושה מצווה עם צווה התענוג נפלא, בדומה לתענוגות המצוינים ביותר שבעולם הזה הגשמי. כי אז מי פתי היה מהרהר אפילו לטעום דבר איסור, בשעה שהיה יודע שתכף יובד יאבד נחמתו את חייו וכל. וכן מי פתי היה עוזב איזה מצווה מבלי לקיימה תכף בכל הזריזות, כמו שאינו יכול לפרוש או להתמהמה על תענוג גדול גשמי הבא לידו מבלי לקבלו מיד בכל הזריזות וכל. עד כאן לשם. שאז לא היה מציאות של בחירה, מסיבת שעל תענוגים גדולים המלובשים בתורה ומצוות הם אורות גדולים, לכן התענוג הזה הוא בהסתרה. ולהפך, ובגשמיות כן מגולה תענוג בכל עשייה, שזה מביא לנו להשתוקק לכל מקום שרואים שיש איזה תענוג, ובין שאסור ובין שמותר, אין הגוף מבחין.
ויש בגלל זה עניין של בחירה ועניין שכר ועונש. אז הוא מסביר לנו פה למה התענוג הוא בהסתרה, ובגשמיות זה מגולה. ובאמור יוצא שבזמן שמדברים עם מישהו שיקבל עליו עול תורה ומצוות, צריכים לשקול בדעת מיושבת איזה בחינת שלא לשמע להגיד לו כנען. כי כל אחד ואחד יש לו לתת שלא לשמע המתאים לאופי שלו, שהוא יבין שעל השלא לשמע הזו כדאי הוא לקבל על עצמו תורה ומצוות. למשל, בחינה א' זה מתאים לכל, כלומר במקרה שאדם יכול לחוף את השני בעניין כפייה, לא חשוב אם השני מבין או לא מבין, ממילא נקרא זו כפייה שאדם יכול לעשות אפילו דבר שהוא מבין 100% שהצדק עמו, אבל אין ברירה. זה הדרך ללכת עם אנשים בהתחלה, וזה נקרא כפייה. זה מבחינה א', כמו שהוא אמר לנו בראש יהודה א', שהוא אמר שיש שתי בחינות בשלו לשמה. הא' הוא על דרך הכפייה. מה שאין כן בשאר בחינות אלו לשמה, אז כל יחיד ויחיד יש לו אופי אחר שצריכים להגיד דבר המתקבל על הלב. כל אחד שמסתכל על עצמו אומר, אני ודאי צריך את הבחינה הכי גבוהה של השלו לשמה. למה? כל בן אדם רואה את עצמו ברום המעלות, כשהוא רוצה איך שהאחר יתייחס אליו. אבל איך הוא מתייחס לעצמו? הוא מתייחס לעצמו כאילו הוא במדרגה הכי אחרונה, הכי פחותה. אבל כפי מה שהוא רוצה שאחרים יתייחסו אליו, הוא רוצה שאחרים יראו אותו ברום המעלות. מה פתאום הוא לדרך כפייה? הוא לא מוכן שאף אחד יכפה אותו למשהו. זה שקר ידוע. מלומד משהו. למה קורה מצב כזה? כי אנשים הם בעלי גאווה, והם רוצים שהשני יתייחס אליהם כאילו הם גדולים, וכשהבן אדם יתייחס אליהם בכפייה אז כאילו הם קטנים, ובן אדם לא רוצה לראות עצמו קטן. אפילו ילד קטן שקופים עליו זה קשה לו, כל עוד שכן מבוגר. האם מישהו מוכן לקבל על עצמו שהוא קטן ודרך רוחנית או לא? אם הוא לא מוכן לקבל על עצמו, הוא בא ישר עם דעה שהוא גדול. אז ודאי שיהיה לו קשה עם כפייה, אפילו עם כפייה על עצמו. אגב, מי שרואה את עצמו גדול צריך לשחק מבחוץ שהוא המצוין שבמצוינים. כלפי פנים זה אנשים חדשים שלא יכולים לכפות על עצמם שום דבר. מי שיכול לכפות על עצמו בדרך כלל גם לא אכפת לו שיכפו עליו מבחוץ, אם זה בדרך אמת, ואז יש מקום לבחירה, לבריחה. כשאני אומר אם זה בדרך אמת, כי אז תמיד יגיד אדם טוב אבל זה לא בדרך אמת, תמיד יש מקום לברוח. נראה לה. וג' בחינות אחרות של שלא לשמוע. הראשונה, על מנת לקנטר, שהייתה הבחינה השנייה, מה שהוא אמר לנו קודם. ב' על מנת שיכבדו, ג' כדי לקבל שכר ועונש הגשמי.
זה יכולים להבין. אבל לכל אחד יש אופי אחרת. לכן צריכים לתת תשומת לב מיוחד, לדעת איזה בחינת שלא לשמע להגיד לו. כלומר, איזה שלא לשמע, האדם יכול להבין שכדאי לעבוד בגללו. מה שאין כן שלא לשמע, של בחינה ה', שהוא משתוקק לאהבת השם, מטעם שהוא מרגיש הנאה בתורה ומצוות, זה לא יכולים להבין, מטעם שזה תלוי בהרגשה. ואם בן אדם רוצה בכוח לפעול במקום הזה כשהוא לא שם, הוא נופל. וכל זמן שאין האדם מתחיל להרגיש טעם, אין מה לדבר עם הוא. לכן, נקרא זה בשם בחינה סופית בו שלא לשמע. כלומר שאחר כך נכנסים לדרגת לשמע. אולם יש להבין, אם האדם הגיע לדרגה שהוא משתוקק לתורה המצוות, ושהוא כנל, שהוא יכול לומר על עצמו, וזוכרים בו, איננו מניח לי לישון. יש אנשים הפוך, אומרים וזוכרים בו, אני נרדם, ונשארים במיטה. לא, פה זה מדרגה אחרת, צריך לשים לב. פה כתוב וזוכרים בו, אינו מניח לי לישון. טוב. ומדוע נקרא זה עוד שלא לשמע, אלא היות שהנאה מתורה ומצוות, זה מחייב אותו לקיים תורה ומצוות, ולשמע נקרא שגדלות השם הוא המחייב אותו, ותם דהי הוא רב ושליט, זה גורם לו שיקיים תורה ומצוות. נמצא שאין ההנאה מחייב אותו שזה יהיה הסיבה שלו, אלא הבורא הוא הסיבה שגורם לו לקיים תורה ומצוות. הוא בחינת לשמה מבואר בהקדמה לספר הזוהר עוד למד ב', וזה לשונו, עבודה בתורה ומצוות לשמה דיינו על מנת להשפיע ולא לקבל פרס ככל. ונעשה ראוי ומוכשר לקבל ה' חלקי הנפש הנקראות נרב חי. אולם לפי הכלל שהאדם הוא עולם קטן, שהוא נכלל מאין אומות, כמו כן הוא כלול מכלל ישראל. כלומר, זה שאמרנו שיש שתי בחינות מה שלא לשמע, שיש אנשים ששייכים לבחינת מיוחדת של שלא לשמע, כמו כן צריכים לומר שבאדם אחד ישנם כל אלו הבחינות זה שלא לשמע, אלא שהם בזה אחר זה, שאדם לפעמים הוא פועל אצלו שלא לשמע על מנת לקנטר, ולפעמים הוא משמש עם השלא לשמע על מנת שיחמדו, ולפעמים הוא משמש עם השלא לשמע בכפייה. כמו שכותב הרמב״ם, שמחלימין אותו ברבים ומבזין ומקללים אותו עד שיחזור למותר. מי הוא כותב את זה הרמב״ם? כותב את זה למשל על כהן שנסע מישהי שהיא לא ראויה לכהן. תראו עד כדי מה, או מישהו שנסע מישהי שזה יכול לגרום לממזרים בישראל, מחלימים אותו ברבים, מבזים, מקללים אותו עד שיחזור למותר. כלומר שהאדם בא להתפלל לבית הכנסת או שבא ללמוד תורה, בכדי שהחברים לא יסתכלו עליו בביזיון, כי כל אחד יבזו אותו בליבו
אף על פי שאף אחד לא יגיד לו. מדוע הוא לא בא לשיעורי תורה שיש להם בבית הכנסת? אבל האדם יודע שבטח כל אחד יסתכל עליו כאילו הוא נחות דרגה, נמצא שהביזיון שהוא ירגיש מהחברים, מהלחץ החברתי שהוא לא מגיע, זה נותן לו לבוא לבית הכנסת. זה גם דרך, הוא אומר, בשלא לשמה. נמצא הגורם זה שלא לשמה שמחייב אותו, הוא דוגמת הכפייה, שאומר הרמב״ם כנ"ל. ואם השלא לשמה הזה, יותר קל לשמש בתור שלא לשמה המועיל, מאשר שמכריחים אותו. ואומרים לו, אם לא תבוא, נרביץ לך. או אם לא תבוא, תקבל כנס. יותר טוב שהלחץ החברתי הוא זה שישפיע עליו. למה? כי זה לחץ סביבתי שהוא צריך לבחור בלחץ הזה. היות שלא לשמה שקשור עם איסורים, היינו ביזיון, זה נותן יותר כוח שיוכל להתגבר על ההפרעות שיש לו. לכן בזמנים שאדם נמצא במקנת הירידה הכי תחתונה, הוא גם יכול לפעול אצלו את השלא לשמה מבחינת הבושה. משום זה נקרא הבושה כפייה. כלומר הבושה שהוא איסורים, כופין אותה אדם לעשות מעשים אף על פי שהגוף לא מסכים. והגוף הרי לא מסכים, רק השאלה איך מתייחסים לה. ולפעמים אדם מתחזק עצמו עם השלא לשמה של שכר ועונש, כמו שכותב הרמב״ם, הוא יודע שהוא מקבל שכר, ולפעמים יש לו שכר ועונש, מה שמרגיש טעם בעבודה. אם לא שומר תורה ומצוות, קשה, לא ברור מה כתוב פה, שזהו סוף זה שלא לשמה כבר. מה? יש לו שכר, מזה שמרגיש טעם בעבודה, ואם אין לו טעם, אז הוא לא שומר תורה ומצוות. אם אין לו, הוא לא שומר תורה ומצוות. ואם אין לו, יכול להיות, ולפעמים, נקרא את זה עוד פעם, ולפעמים יש לו שכר ועונש מזה שמרגיש טעם בעבודה. ואם אין לו טעם, שזהו סוף, זה שלא לשמה כן. כך כתוב, ולפעמים יש לו שכר ועונש מזה שמרגיש טעם בעבודה. ואם לא שומר תורה מצוות, חסר לו הטעם. דהיינו, הוא מרגיש את הטעם. שזהו סוף ושלא לשמה כנ"ל. שכר ועונש של טעם בעבודה, כשהוא עוסק בתורה ומצוות, הוא מרגיש שנה, ואם לא מקיים תורה ומצוות, יש לו איסורים, כדוגמת שאדם מרגיש טעם בסעודה, שזה סיבה שהולך לסעודה, מסיבת שרוצה טענה שבסעודה. נמצא טענות של הסעודה, הוא גורם ללכת לסעודה. ויש פה קצת קושי בכל המאמר הזה, שהרי למדנו שמתוך שלא לשמה נעשית לו סם המוות. אז איך ייתכן שבן אדם יעשה בשלא לשמה? שעוד כותב פה שיש דרך של כפייה ועל מנת לקנטר, ולומד על מנת שיכבדו, כמו שכתוב בתוספות בדף ז'. השאלה היא מתי יוצא מהמסגרת שמתוך שלא לשמה נעשית לו סם המוות. בהקדמה לתלמוד עשר ספירות הוא אומר שבתנאי שעושה מתוך שלא לשמה על מנת להגיע לשמה. לכן צריך לשים את כל המסגרת הזאת שהוא מדבר על שלא לשמה במסגרת שאומר בעל הסולם בהקדמה לתלמוד עשר ספירות. גם אם הוא עושה על מנת לקנטר והוא יודע בעצמו שזה דבר חמור מאוד, שהוא אומר אני לומד באמת בשביל להתעלות על אחרים, אבל אני יודע שזה לא טוב, אני יודע שאני צריך לשנות את דרכי, אני יודע שאני עושה את זה בשביל להגיע לשמה
וזה מצב לא טוב, אז יש לו סיפור. אם לא, אם זה על מנת לקנטר למשל, אז זה הדבר הגרוע ביותר שיכול להיות. עד כדי שהוא אמר לנו בהתחלה, שהוא, כמו שאומר התוספות, הלומד על מנת לקנטר חבריו, זהו גרוע מבחינות הקודמות של שלא לשמה. ועל זה אמרו, אמרו, כל העוסק בתורה שלא לשמה, נוח לו שלא נברא. עד כדי כך, שמי שעוסק לקנטר נוח לו שלא נברא. ופה הרבי אומר, שזה אחד מהדרכים שדרכם אולי צריך להתייחס לאנשים. לתת לו כבוד, להראות לו שהוא יותר מאחרים וכן הלאה. אבל אם האדם מצד עצמו נתפס לזה, והוא מצד עצמו לומד באופן הזה, לא שמדריכים אותו ככה, אלא הוא כבר תופס מצד עצמו שהוא לומד בשביל לקנטר, בשביל להפליל אחרים, בשביל להיות יותר מאחרים, אז צריך לדעת שהבן אדם הזה כבר מחוץ למערכת. טוב לו שלא נברא בתוך המסגרת הזאת. גם הבושה, חיים שואל על הבושה, גם הבושה שמשתמשים בה בדיוק כמו כבוד וכן הלאה. אם בן אדם אומר, אני יודע שאני מתבייש מהחברה, אני רוצה להיות בסדר, אם זה מה שמפעיל אותי כדי להיכנס לדרך קידושה, אני מוכן שזה יפעל בתוכי, אני אשתדל שבהמשך אני אפעל בצורה אחרת, שאני אפעל כי זה חשוב לי, שאני אפעל כי הבורא רוצה. אני לא אפעל רק בגלל שאני עושה בגלל אחרים, אבל אם זה מה שמפעיל אותי כרגע, אני מוכן לעשות את זה מהטעם הזה גם כן. אבל לא לחשוב לרגע שזה המגמה שלי, זה הרצון שלי. אבל אם זה מפעיל אותי, וזה מה שנשאר לי בחיים שזה יפעיל אותי, זה גם טוב, יותר טוב מלא לעשות. כן, אדיר שואל, יש מצב, אנחנו רואים בחברה החרדית, והאמת לא רק בחברה החרדית, גם בחברה החילונית, שאנשים מתקדמים, או לא מתקדמים, אלא פועלים, רק מתוך לחץ חברתי, בגלל שכולם עושים, גם הם עושים. זה טוב או לא טוב? למשל, בן אדם ממשיך ללכת עם זקן, בגלל שכל החברים שלו הולכים עם זקן, איך הולך בלי זקן פתאום? כולם יסתכלו עליו כמו על מצורע. הוא לא מעיז ללכת בלי זקן. או הוא לא מעיז ללכת בלי חליפה, או בלי כיפה, זה בכלל אין מה לדבר. אבל למה? לא בגלל שהוא מאמין שהוא צריך את הכיפה, שצריך... בשביל העניין, בשביל שהבורא, בשביל שהחזל אמרו שצריך ללכת עם כיפה. אלא למה? כי ככה עושים בסביבה. זה טוב או לא טוב? תשובה, זה טוב, וזה יכול להיות גם לא טוב. זה יכול להיות טוב אם הוא משתמש בזה ואומר, אני לא רוצה באמת שזה מה שיכריח אותי. אני רוצה שמה שיכריח אותי זה זה שאני אוהב את המורה, אבל אני לא יכול להגיע לזה. אז אני רוצה לשמור על המסגרת החיצונית. אם זה מה ששומר עליי, זה טוב, אבל אסור לי להישאר פה. אבל אם לא אכפת לו בכלל שזה משפיע עליו, כל מה שהוא רוצה זה הלחץ החברתי הזה, הוא לא רוצה את הלחץ. אבל זה משפיע עליו, הוא לא רוצה להיגמל מזה, ואין לו עניין להיגמל מזה, ואין לו עניין של אהבת השם, אין לו עניין שאיפה לזה, זה מתוך שלא לשמע, שנעשית לו סם המוות, ושם הוא נשאר תקוע. לכן צריך לראות שהשלא לשמע הזה, הוא שלא לשמע שיכול להיות טוב הלחץ החברתי הזה, רק בתנאי אבל שהוא לא נשאר כמצוות אנשים מלומדה ונשאר במצב הזה, אלא יש לו שאיפה שמתוך זה הוא יבוא להגיע ללשמע. לכן כל השלא לשמע, אפילו על דרך הכפייה ואפילו על מנת לקנטר, יכול להיות טוב בתנאי שזה כדי להגיע ללשמע.